מבחן הדציבלים של טק סאונד. אוקיי, אז אנחנו הולכים לבדוק את הרמקול בשני חדרים. אחד עם בידוד של טק סאונד, ואחד בלי. בואו נראה מה קורה. אז זה החדר בלי בידוד. נשים את הרמקול, נפעיל, ונראה מה קורה עם המד. אז כמו שאתם שומעים, יש פה רעש חזק. המד עומד על 80-85, רעש חזק, ניכר. אז זה חדר הורים שמותקן בו טק סאונד. נשים את הרמקול ונשמע מה קורה בחוץ. בכל זאת, זה חדר הורים, הם צריכים לנוח מדי פעם. טוב, זה באמת נמוך יותר. מעניין, 50, 60, משמעותית יותר נמוך. הבידוד של טק סאונד, עובי 3 מילימטר. צפיפות חומר גבוהה, התקנה פשוטה, מפחית בצורה משמעותית הדציבלים. טק סאונד, בידוד אקוסטי להתקנה בקירות, שקט שמרגישים.